שחקת מהר, אתלטית מאוד, קבוצה מספר 1 ביורוליג באופנסיב ריבאונד, מצפה לנו מחר קרב קשה. אנחנו הולכים לראות חגיגת נקודות מחר, מכיוון שבמשחקים שלה נתנו לנו משחקים אחרי הרבה נקודות ביורוליג עד עכשיו. הקצב מאוד מהיר, אני מקווה שאנחנו נצליח לשלוט בקצב ולכפות אותם לסקור יותר נמוך, אבל הם קבוצה עם יכולות. קואץ', לגבי הסגל שלהם, כמובן שהם סגל רחב מאוד אתלטי, כמו שציינת, אבל במידה מסוימת זה מרגיש שטיילר הניקאט זה השחקן בעצם שאולי שווה הכי להתמקד בו במידה מסוימת? אני חושב שהקבוצה עמוקה עם הרבה אופציות. כשהניקאט משחק, משחקים סגנון מסוים. אני לא חושב ש... אני שם את האצבע ספציפית על שחקן כלשהו, אנחנו צריכים למצוא את הדרך לעצור את הקבוצה בצד שני. רמי, יש לכם שני משחקים עכשיו בבית, גם זה, גם במברג. אתה חושב ששני המשחקים האלה במידה תשיגו ניצחון, זה באמת ימקם אתכם סופית, אתה יודע, צמרת גבוהה עם באמת ראייה של שמיניה ראשונה, ורואים אתכם את הלחץ של לצאת מהשמיניה? תראה, אני מעדיף להתייחס רק למשחק מחר, וברור שעל רקע... המאבקים שצפויים לכניסה לטופ 8 הוא משמעותי, אבל אני אתייחס אך ורק למשחק של מחר, ואני אומר עוד פעם שהוא משחק משמעותי על הרקע שציינת. לדבר על המשחק של מחר, אבל אי אפשר לנתק אותו מהתקופה האחרונה. ואותי מעניין לדעת, אם עכשיו את במבט לאחור, מה הביא לשינוי? אנחנו רואים מספרים הרבה יותר טובים בהגנה, אני חושב שעברנו איזשהו תהליך של חיבור. זה, היינו זקוקים לזמן פשוט. הקבוצה לאורך התקופה התחברה. אני חושב שהשחקנים נכנסו לשיטה, משתדלים לבצע אותה, ורואים ניצנים של חיבור. אני חושב שזה הסיפור. ולגבי המשכיות? המשכיות צריך לעשות על המגרש, לדבר זה נורא נחמד. אני מקווה שננצח מחר וניתן עוד צעד קדימה. אנחנו צריכים לבוא ולנצח את המשחק מחר, זאת ההמשכיות. אהלן. ראינו את ההופעה הנהדרת האחרונה של גל מקל, שבמשחק האחרון נתת לו הזדמנות והוא לקח אותה בשתי ידיים. יכול להיות שנראה אותך נתן לו הזדמנות גם מחר? תצטרכו לחכות למחר ולראות. כן? גם אתה יודע, הדבר שאני הכי אוהב זה שהשורות מתמעטות. אוקיי. מלאות, כן. כן. ננעל את מסיבת העיתונאים. חבר'ה, תודה. תודה רבה.